Bye, להתראות. ביי. פנס, פנס. זה המנהרה, שוכל לכיוון המפלים. כבר אין אבנים ברגליים, נהיה יותר צעד פה קצת, אבל לגבוה, שלנו טיפה. Я не могу сделать ничего. Колено. Зачем кричишь? Я не могу сделать ничего. Колено. Зачем кричишь? Нет колена.
הגיע כבר לברכיים, נמצאת לברכיים. כן, נראה יותר עמוק פה קצת. נמצאת לברכיים. הנה, זה יציע. הנה השאר, יצאנו. וואו. סורי, כן יצאנו, הנה אנחנו נמשיך.